ואם דיברנו על החוק הצרפתי, אז בעניין הזה שוחחתי מוקדם יותר למי שהצעת החוק שלו עוררה את השערה. שלום לחבר הכנסת דודי אמסלם. שלום לך ליטל ולצופים. אז אנחנו פותחים את המושב הזה עם לא מעט חוקים שמסעירים את המשכן, ביניהם החוק הצרפתי שהעלית, ופרקליט המדינה עורך הדין שי ניצן גם הודיע שהוא מתנגד לחוק. ועודו במקומו מונח, אנחנו עוסקים כרגע בחקיקה בכנסת. אם הוא רוצה להשפיע בהיבטים האלה, שיבוא להתפטר מתפקידו, ייבחר לכנסת ויצביע. כן, אבל בינתיים גם בבית היהודי עושים שרירים נגד החוק, וגם סיעת כולנו מתנגדת וטוענת שהחוק הוא פתח לשחיתות. אנחנו מכירים את הטענות האלה, הרי בסך הכל אנחנו לא רוצים מדינה מושחתת ולא פחות תגונים וישרים מכל האנשים האלה. אנחנו גם רק רוצים שהמדינה תתנהל, זה כל הסיפור. ולכן אני חושב שבסופו של דבר הקואליציה תתמוך בחוק הזה. כן, ומה לגבי הגבלת הכהונה? נראה שיש חילוקי דעות בינך לבין חבר הכנסת דוד ביטן. אין כן. שום חילוקי דעות בעניין. אני הגשתי הצעת חוק לכאורה משולבת, זה שני חוקים ביחד, וזה גם היה הסיכור גם עם שר האוצר, ושמעתי גם את הילד שקד. אני מצפה מהם לתמוך בחוק הזה בדיוק כפי שאנחנו מכבדים אותם ותומכים בחוקים שהם מציגים חדשות לבקרים, גם אם שאנחנו לא מסכימים איתם, וגם חוקים שהם באמת חוקים מאוד מאוד משמעותיים. כן, ועל הפרק גם חוק הגיוס, התקציב שיש להעביר, חוק העמותות. הרבה נושאים על הפרק במשכן הזה. מה כוחה של הקואליציה להחזיק מעמד? תראי, בסופו של דבר לא הייתה מעולם קואליציה כזאת בכנסת. אני חושב שהיא עובדת באופן הרמוני. המפתח לקואליציה גם להמשך, לדעתי, זה הכבוד ההדדי. אם כל אחד יכבד את רעהו ויבין את חלקו במפה, בעוגה הכוללת, הכל יסתדר. ברגע שמישהו מנסה להפר את האיזון הזה, אז הוא לוקח את הקואליציה למקום לא טוב. לכן אני אישית חושב שהאינטרסים כרגע של כל הקואליציה זה עדיין להמשיך ולתפקד עם הקואליציה הנוכחית. לכן אני לא כל כך רואה בעיה גם בקידום החוק שאני הגשתי אותו. כן, חבר הכנסת דוד אמסלם, תודה רבה. בבקשה. ובאותו הנושא, יושב ראש הקואליציה, דוד ביטן, דוחף את החוק הצרפתי וימשיך לפעול בכל הכוח. שלום, חבר הכנסת ביטן. שלום לכם. אז מושב החורף נפתח עם לא מעט חוקים בוערים על הפרק, ביניהם החוק הצרפתי. Yeah. אם החוק הזה לא עובר, אתם מפרקים את הממשלה? לא, אמרתי, הולכים על החוק הזה עד הסוף. כך שהחיות על פירוק או אי פירוק היא לא שלנו. אנחנו אמרנו שאנחנו מוכנים לדבר על שינויים לחוק הזה, ולא צריכים להתנות את זה כל פעם באיומים ובתנאים. לכן זה לא יעבור באופן הזה, הטרומית תעבור, ולאחר מכן הם מוכנים לשבת עם כל הקואליציה על תיקונים לחוק. ומה אם הוא לא יעבור? כי בינתיים מעל 50 חברי אופוזיציה הצהירו שהם התנגדו, וישנה גם התנגדות בקרב סיעת כולנו והבית היהודי. תחשיבי לבד. אני לדעתי בסוף, אנחנו כן נגיע איתם להסכמה, אבל אנחנו לא מוכנים לקבל לא תכתיבים ולא איומים. כן, אבל תסביר לנו מה זה אומר, לא יכולים לקבל תכתיבים ואיומים? תביני את זה לבד, אני לא חייב כל דבר לבוא להגיד את זה בצורה מפורשת. החוק הזה יעבור, ואנחנו נלך על זה עד הסוף, וכל הקואליציה צריכה להבין שיש דברים שהליכוד עומד עליהם, ולא צריך לקבל תכתיבים מכל סיעה. גם להם צריכים ללכת לקראתנו, לא רק אנחנו צריכים ללכת לקראתם. כן, שמענו היום נאום תקיף במיוחד של הנשיא ריבלין במושב הפתיחה, שלא חסך ביקורת מהממשלה. מה חשבת עליו? נכון. אני כבר לא חושב, אני אפילו לא באתי לשמוע את הנאום, סנטב לא הייתי בפנים, כי הוא חילק את הנאום כבר לפני זה, ואנשי תקשורת דיברו איתי על התוכן הנאום. הדבר היה ברור. הנשיא כבר מזמן לא איתנו ולא בצד שלנו, לכן אני לא מתרגש מהדברים שהוא אומר. כן, חבר הכנסת דוד ביטן, תודה רבה לך. תודה לך, תודה.